מחאת העם חיפה נולדה פחות או יותר בסגר הראשון, בהשראת המחאות בכל הארץ, בעיקר הדגלים השחורים, אבל לא רק. יצאנו לרחוב, להרבה מאוד מוקדים בחיפה, לבסוף המחאה התמקדה במרכז חורב. בתקופות מסוימות היינו, אני חושבת, אלפים של אנשים, בתקופות אחרות היינו מאות בודדות, אבל אני חושבת שמה שמעניין זה שהיינו כל הזמן, במשך שנה, במשך יותר משנה, כל שבת, לפעמים גם שלוש פעמים בשבוע, שלישי וחמישי, בוודאי בתקופות הסגר, התמדנו, לא הפסקנו, המסרים שלנו היו מאוד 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 ברורים. אנחנו נגד שחיתות, אנחנו נגד נתניהו, אנחנו דורשים את יציאתו של נתניהו מבלפור, את יציאתו מחיינו, אנחנו דורשים שנאשם בפלילים לא יוכל לכהן כראש ממשלה, אנחנו דורשים קציבת הכהונה של ראש ממשלה לא יותר משתי קדנציות, אנחנו דורשים חקירה, ועדת חקירה ממלכתית לפרשת הצוללות וכלי השייט, הקדשנו את מיטב מאמצנו, את כספנו, את זמננו בשנה האחרונה, רבים מאיתנו, אני באופן אישי חילקתי את זמני בין חיפה לבלפור, לקיסריה, ניסינו להביא את רוח בלפור לחיפה, את השירים, את השלטים, את רוח המחאה, את הנשמה שלה לחיפה, ניסינו גם מאוד, אני מקווה שהצלחנו קצת לעשות איזשהו שיתוף פעולה בין יהודים לערבים בחיפה. המחאה הזאת היא גדולה מרק לא ביבי, על אף שנוטים לייחס לנו איזה מין שטחיות כזו של רק לא ביבי. אנחנו כאן כדי לתקן, לייצר חברה צודקת, שוויונית, ליברלית, הומנית. זאת מחאת העם חיפה.